טבלה מעניינת שיש בה הרבה תוספות על טבלה קודמת שעשיתי, והטבלה הקודמת הייתה מבוססת על אחד מהסימנים שחז"ל מביאים, מסכת סנהדרין, פרק חלק צדיק זין עמוד א', שאחד מהסימנים לפני ביאת המשיח, כפי שאומרת הגמרא, אין בן דוד בעד, שתהיה מצב של היעדר האמת, שהאמת תהיה נהדרת, כן, כך הגמרא אומרת בפירוש, האמת נהדרת, וההסבר המפורסם שהביטוי האמת נהדרת הוא לא שמשכחים, בגלל שזה פשוט מצב שאין אמת, פשוט פה זה לא... הוא לא שיקר, אמר היום ככה ומחר ככה, דוגמה קלאסית כמובן עם בנט, כן? מה גם אחרים, כלומר זה האמת נהדרת, ועוד הסבר שגם מתאים לממשלה, שיהיו הרבה עדרים, שכל אחד יגיד איתו האמת, נו, היום יש לנו 8 מפלגות, כל אחד אומר שהאמת איתה, מהימין והשמאל, ועד ערבים, האסלאם, בכל זאת, זה בדיוק התופעה שיש לנו היום, מסמלת את ביאת המשיח. והמעניין שיש פה פעמיים משיח, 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 בן דוד, בן יוסף, ושיש פה עוד משיח, אבל אחת נמצאת אחר כך, אולי השלישי, כמו קורש, היה משיח השם שלנו פעם אותו, דונלד טראמפ, שהכיר בישראל, כמו קורש, שנקרא משיח השם, בגלל שהכיר בארץ, התיר לישראל להתנחל. בכל מקום, מה יש עוד בטבלה שעושה אותה מאוד פופולרית ואקטואלית לימים האלה? היות במרכז יש לנו את איראן, היום אפילו בים סוף, האמירויות, ישראל, אמריקה, ממש מתכוננים, מלחמה עם איראן, נו, לא סתם עושים תמרון כזה. בכל זאת, האמת שאיראן במרכז, והמדהים ביותר זה שיש לנו פה את ה-תשפ"א, ועוד פעם ה-תשפ"א, שא' משותפת לאיראן. מעניין, אין פה תשפ"ב. קרוב לוודאי, והיות ותשפ"א הייתה השנה מאשפות ירים אביון. זה מה שמאוד מעניין, שזה מאשפות ירים אביון, כלומר מתשפ"א. כאילו תהליך שהתחיל מתשפ"א וממשיך הלאה, נו זה מה שקורה היום גם מהשפות, יש לנו הרבה השפות לצערנו, ממשלה שרוצה לזרוק את החרדים להשפות, כן, כל מהשפות האלה השם יערים אותנו, אם ירצה השם, משפעה של השפות נגד התורה, נגד הקדושה, השבת, הצניות והתרה של היסוד של עם ישראל. אם כן רואים פה תופעה מעניינת שאיראן, תשפ"א, עוד פעם תשפ"א, מעניין מאוד, משיח, משיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, והמעניין ביותר, שכפי שנראה, בהמשך הדברים, דרך אגב, חיפשנו איזה רמז, זה חג, אולי חנוכה, פורים, לא מעניין, את חג המצות ישמור, אולי זה יגיע לחג המצות, אבל הכל כמובן בזכות שמירת המצוות, ושבנו לישראל את השבת, לעשות את השבת לראותם ברית עולם, זה היסוד של עם ישראל. אם לא ברית חוקות שמיים וארץ ושמתי, אם לא ברית התורה, אם לא שומת התורה אין עולם. כן. וכן המעניין ביותר, כפי שאמרנו, איראן משיח משיח פעמיים, פגישות הכי טובות, אחר כך משיח משיח עם איראן, עם ה-תשפ"א, עוד פעם, נהדר האמת, זו תופעה ברורה, גם יוסף יבנו, משיח בן יוסף. וכל עוד מה שנתרכז פה, זה בהמשך הטבלה למעלה, כן? זה אותו מקום, רואים פה את משיח, משיח, אבל פה למעלה יש משהו מדהים. יש לנו פה את מרדכי, רואים בכחול מרדכי, יש לנו את המלכה אסתר, מלכה אסתר, לא יאומן. ויש לנו קורש קצת למטה, מלך פרס בזמן ההוא. יש לנו את פורים, דילוג די גדול, אבל מעניין, הוא מופיע פורים, לא תמיד מופיע פורים. כלומר, יש לנו משהו מדהים. יש לנו את הדמויות של פורים,
אסתר, מרדכי, פורים, כורש. מה הקשר? זה קשר ברור, כבר אמרנו הרבה פעמים, שהם מקובלים, בעצם הם שומרים לי, בשם מקובלים, תעשה, תחפש בטבלה את אסתר, מרדכי, את הדמיות האלה הם נמצאים, למה? הם צודקים, לא יאמן, למה? היות והגאולה שלנו, אם יש לשם, מקווה שתהיה במהרה בימינו, לא נדחה אותם, גם חוסר התשובה, שכבר דחינו אותה, היו שנים, כותב שיניין חס, את השנה מסוגלת למשיח, נו, רק לתשובה, יש סטן, יש small people, שהאוכל חשוב להם, כן, רוחניות, ערכים, אמונה, שבת, זה לא מעניין אותנו, תן השם ומה שיביא את ישראל לשובה, נו, ככה אומר הרמב״ם, בדיוק כמו פורים, איך אומרת הגמרא בסנהדרין פרק חלק, צדיק זין עמוד א', אם ישראל עושים תשובה ורצון, מעמיד עליהם מלך אשר כאמן, גוזר גזרות קשות ועושים תשובה. ככה גם היה הרמב״ם, אין ישראל נגלים להביא תשובה. מופיע לנו פה המן האיש של היום, כן, אז היה המן, דרך אגב הרי הקדוש אומר, למה המן כל כך מסוכן בגלל שיש בו אותיות של גבורה, מאמנון, מי שמכיר הקבלה מן ספח, נו לו, הרבצנו חמש פעמים הזה, מהרבות, מן ספח, סלק את הכוחות האלה של מן ספח, אי גבורות, וזה המן, המן של היום, כן, המן של הרצה לחסל את ישראל, להשמיד היום גם המנאי, רק היום כנראה שאת א' ותאוד להמן הזה, בכל זאת יש לי אמונה, מאמינים, מאמינים בבורא, ומאמינים, האיסלה וכל זה אמונה, כל זה מעניין, אז מופיע פה המנאי, המן של היום, אבל עם אסתר ומרדכי, אסתר המלכה, עם כורש, היה באותו זמן מלך פרס, והתקווה שכמו שאז ישראל יעשו תשובה, ישמעו את השבה, כן יעשו את תשובה כמו שצריך, ואז כמו שאז נהפוך הוא, הגזרה הזאת התבטלה ונהפוך הוא בא להם, גם היום היא אותו דבר, כל ה... הכנות שהם להשמיע את ישראל, כן, הצצה אוטוטו מוכנה, 150,000, 150,000, 15,000, 15,000, איש ואישה, בכל זאת, 150,000 רקטות, טילים מוכנים, רקטות בדרום, טילים בצפון, מחבלים באמצע, לא עוזר במחבלים גם בישראל עצמם, כן, היום עם האיסלאם, יחד לממשלה, ממשלה, פעלו ישראל, או איך נקרא לממשלה, איסלה ישראל, כמובן, הכל קיים פה. אם כן, התקווה היא שנעשה תשובה, נשמור את השבת, נשמור את התורה, ואז נזכה באמת לתשועה, דילוגדי קטן של תשועה, וישועת השם כערף עין, פשוט ליומן, והתופעה של מרדכי ואסתר, כורש, שמופיעים יחד עם מנאי בצורה כזאת אף פעם לא ראיתי, למרות שהיינו טבלאות של מרדכי ואסתר, אבל דילוק קטן של אסתר בצירוף מלכה ופורים ומרדכי והמנאי, זה פשוט לא יאומן, כן, כמובן אליה מופיע פה גם כן, כל עוד המעניין ביותר זה גם הקליפה כנגד, אתם לא רואים את הכל בגלל שזה חלק מהטבלה, אבל למעשה הכל נמצא פה, כן, מלמטה למעלה הכל נמצא, אם כן, החשוב ביותו זה השבת, ושברו בני ישראל השבת, לעשות שבת, שבת, תורתם ברית עולם, זה היסוד של עם ישראל, השבת, שישראל חילו את השבת, שיצאו ממצרים במדבר, איך כתוב, איך אתה אומרת מיד, ויבוא המלך וילחם עם ישראל, וחזל נודים בזה, מה קרה פתאום הוא בא, הוא בא בגלל שלפני זה, היה סיפור ידוע של הדתן והאווירם, כן, דתנים ואבירם זה טיפוסים שגם היום יש, הם חיללו שבת ומיד ויבוא המלך, המלך בא להדחיף את ישראל שיש חילול שבת, היום המלך לא חסר עם המלכי, איראן, חמאס, בת האחזייה לא חסר, המלכים גם רוחניים לצערנו, המלך ערב רב זה גם המלך ידוע, חתם סופר, ואחרים החפץ חיים כבר ידוע, הוא אמר על אותם יהודים שחטפו ילדים לצבא אז ברוסיה, אמר חפץ חיים, אברהם וסרמן מביא אותו, אמר ביידיש, איך בן זיכר הזה
המלאקים, אני בטוח שהם המלאקים, כן, גם יהודי יכול להיות המלאק שיש לו שנאה לתורה, כשפוגע בתורה, נו, יש לנו כאלה גם, כדאי לבדוק. בכל זאת, טבלה מאוד מעניינת, כי שמענו מסתרת קצת למעלה, אבל הכל הכל נמצא בה, אפילו עם תום מיקום, כן, זה א' בראשית ושמות. כל זה מעניין, כפי שמענו, ומאוד אקטואלי לימים אלה.